אבל לפני כל זה, פרופסור לימור סמימיאן דרש מבית ספר פדרמן למדיניות ציבורית וממשל באוניברסיטה העברית, נמצאת כבר על הקו כדי לדבר על האירועים שמעבר למיידי. בוקר טוב לימור. בוקר טוב גדי, מה שלומך? אני בסדר, אבל אני חושבת שניגש, כן, לעניין. והעניין הוא חוק הגיוס הבעלנו. העניין הוא שכבר בשבוע שעבר דיברנו על זה שהם עברו מקמפיין הרפורמה לקמפיין חוק הגיוס. צריך לזכור, יום לאחר, נקרא לזה כרגע נאום, ההשהיה של נתניהו, שבעצם הוא מושיט יד לשלום, עולה אייזנקוט לראיון ואומר, זו בכלל לא הרפורמה הבעיה, הבעיה היא השוויון בנטל. הוא כבר אז ירה את יריית הפתיחה של קמפיין השיסוי הבא, של מי? של המחנה הממלכתי כמובן, במרכאות כפולות. במוצאי השבת האחרון, איכשהו זה חלף מתחת לרדאר, אבל הוא אמר בדיוק באותה, זאת אותה, איך אני אגיד את זה, דרך ערמומית, מצד אחד להישמע מאוד מתון וממלכתי, ומצד שני להגיד את כל מה שצריך, כדי לגרום לקרע הגדול שהם גרמו גם עם הרפורמה ועכשיו עם חוק הגיוס. אז שאלו אותו, צלמית סגל שאלו אותו על חוק הגיוס, מה יקרה? אז הוא אומר, זה יהיה אירוע טקטוני בחברה הישראלית. המשמעות של העברת החוק הזה זה פגיעה אנושה שלא תעבור. לדעתי, הוא אומר, המחאה הציבורית תהיה כפולה ממה שאנחנו רואים היום ברחובות, כי ההשפעה היא לא רק על החצי הלא משרת, אלא גם החצי המשרת, וצריך להבין שגם אחרי זה יש מילואים. הוא מחבר לך פה היטב את כל הקופות. את כל הקצוות. כן, וכמו שאמרנו תמיד, הפרקטיקה היא אותה פרקטיקה, או התוכנית היא אותה תוכנית. קודם כל מייצרים את התבערה, קודם כל זורקים את האש, כן, יוצרים את האש במדורה, ואחר כך הם ישווקו לנו ממלכתיות. עכשיו, ולכן אני אומרת, גדי, זאת לא סתם הסתה. אפשר לקרוא לזה הסתה ממלכתית. למה הסתה ממלכתית? קוראים את העם, משסים את הציבור זה בזה, מכריזים על פגיעה ביטחון המדינה עוד לפני שזה קורה. עוד אני מזכירה לך שאייזנקוט, לפני שהכריזו על הרפורמה, לפני הנאום מסיבת העיתונאים של יריב לוין, דרך חודש לפני, דיבר על כך שצריך להוציא, שיצאו מיליון איש לרחובות. הוא ניבא את העתיד איכשהו, כן? אם נתניהו יפגע באינטרסים הלאומיים, ייצאו מיליון איש לרחובות והוא יהיה ביניהם, כן? הם מפרידים לדם לדם, ואז אחרי כל המהלכים הללו הם מוכרים לנו מה? הידברות, ממלכתיות, והשיא של השיאים היום, ואנחנו לא ניתן, אנחנו לא נוותר על מודל צבא העם. מה זה מודל צבא העם? מה אני אגיד לך? זה מודל צבא העם שקראת לגזרים, כן? זה העם שקראת אותו לגזרים, על זה לא תוותר. כן, אבל כפי שהארת כבר בהזדמנות קודמות, ואני זוכר את זה מאחד התוכניות שהופענו בה ביחד, השיטה של המחנה הממלכתי היא כזאת שהוא לא יכול להציג את עצמו כמפשר או כמכבה שריפות, אם קודם הוא לא מדליק את השריפה. נכון, נכון. אבל השריפה, בואי נמפה עבור מאזיננו. אמרנו, זה לייצר את המחלה ואחר כך לספק את התרופה. ולא פחות, אנחנו איננו כל הזמן נמצאות על לפיד, על אהוד ברק, על גורמים אחרים שעושים את זה בצורה לכאורה יותר מפורשת. זה בדיוק אותו מהלך. לייצר את הכאוס, לייצר את הבעלה, לייצר את הקרע, לייצר את השסע, ואז להגיד, אוי אוי אוי, אנחנו קרועים ושסעים, אנחנו חייבים תשובה, התשובה היא ממלכתיות. ממלכתיות של מי? של אותם אנשים שהובילו את המהלכים האלה. וגם כשמדברים על ממלכתיות, אנחנו יודעים, אין להם פניהם הרי לא לשלום. המטרה היא בסך הכל לפוצץ, לפוצץ את השיחות בבית הנשיא, לפוצץ את תהליכי ההסכמה. אין פה באמת כוונה להגיע לאיזושהי הסכמה רחבה. וגם במודל, אני אומרת במרכאות כפולות צבא העם שלהם, אני לא אפרט את זה עכשיו, אבל נקודה אחת שהיא די מדהימה, אם מסתכלים על מה שהם פרסמו, אגב, כבר יש קמפיין, גדי, כן? כבר יש פליירים וטיק טוק ודברים, הם מפיצים רשימות שלמות מעוצבות עם לוגו והכל, כלומר, הכל היה מוכן. לא היו צריכים לחכות שבכלל יתחילו לדבר על חוק הגיוס. גם שם, על מה הם מדברים? על גיוס, בין שם מדברים? גיוס גם לנשים חרדיות. אתה מבין? אם זה לא עץ בבין, אני לא יודעת מה זה עץ בבין. נשים דרוזיות לא, נשים ערביות לא, נשים חרדיות כן. ועל שירות לאומי לערבים, זה לא, אין לכך זכר. לא, זה לא יעבור דרך הבקום של הצבא, כן? יש אנשים שיעמתו אותם בצורה מסוימת, ויש אנשים שיעבירו אותם דרך מסלול עוקף. אני לא נכנסת למודל, כי זה בדיוק רוצים לגרור אותנו למקום הזה. הם כל הזמן מבינים את סדר היום. אבל אני רוצה לשאול אותך על איך המלכודת הזאת מצפה לנו בהמשך הדרך. מה כרגע המצב? מה המצב החוקית כרגע? קודם כל צריך, לא, אבל גדי, צריך להבין משהו הרבה יותר חשוב. אנחנו כל הזמן עובדים, סליחה, לפי סדר היום שלהם, בסדר? הם קובעים מה יהיה הנושא על סדר היום, מה יהיה הפריימינג שלו, ועכשיו אנחנו מגיבים. הצד השני מגיב, מתגונן, ובמקרה יותר גרוע, כן, בורח מבתי העלמין.
שגם על זה כבר דיברנו מספיק. אז, ואתה רואה את הכותרות, כן, הלחץ עבד, הכל הצליח וכדומה. צריך להפוך פה את הסיפור, צריך להתחיל לייצר סדר יום אחר. נכון, צריך לפתור את בעיית חוק הגיוס, ויש הרבה, אולי נקדיש לזה שיחה יותר רחבה ונדבר על כל המודלים שנמצאים עכשיו על הפרק. יש כמה וכמה אפשרויות לגבי זה, אבל צריך לשנות את סדר היום. הממשלה הזאת, אתה צריכה להתחיל לייצר סדר יום חדש. יש המון סוגיות ביטחוניות, מדיניות, כלכליות, שהיא עוסקת בהן, היא מעבירה תקציב, שאף אחד לא חגג אותו, שהוא עבר, כן, כבר בממשלה, ועכשיו הולך לעבור בכנסת. יש הרבה מאוד סוגיות אחרות שצריכות לעלות לסדר יום, צריך להפסיק להיכנע לזה שהם מכתיבים את סדר יום. אנחנו שבועיים, גדי, מדברים על כן או לא, ימניים, זה לא חרדים, ימניים יגיעו לבית העלמין בגלל שהם חברי ממשלה. שבועיים אנחנו מתרפסים ומתגוננים ומגיבים ומתנצלים ולא פוגעים וכן פוגעים, סביב משהו אחד, שוב, גפרור אחד שהם זרקו למדורה. צריך לשנות את סדר היום, ואני חושבת שפה האחריות במובן הזה יהיה לממשלה. כן, לא להפסיק להיגרר לדברים האלה, ובטח, עוד פעם, כן, אנחנו רואים גם, לא יודעת אם רוצה להיכנס לזה, אבל חנן אחמר וכל הדיבורים הקבועים של הממשלה, שוב, עסוקים בזוטי זוטות, צריך להתחיל לדבר על הדברים הגדולים, ויש על מה לדבר, אני מקווה שזה יקרה. את יודעת, ידידי ארז תדמור, מדי פעם חוזר לעניין הזה שהימין הוא עדיין דור של עבדים. הימין עדיין חושב שהוא אורח פה ושהוא צריך את האישור של השמאל כדי למשול. האם את חושבת שאנחנו יכולים לזהות איזשהו שינוי במנטליות, אם זה השם הנכון לדבר הזה? אני כתבתי פעם על, שאלו אותי על איזשהו מושג מפתח שאני חושבת שמאפיין את התקופה האחרונה, כן, סך הכל זה מצחיק, זה רק לפני 4 שנים כבר התקופה האחרונה של השינוי הזה שבימין, וכתבתי שעברנו מברית המקופחים לברית המפוקחים. ובמובנים רבים, כן, האשימו אותנו אז, האשימו את בגין בזמנו, שהוא לקח את כל המקופחים וככה הימין עלה לשלטון. גם אז הם לא היו מקופחים, וזה לא היה נכון, אבל בטח ובטח היום, אני חושבת שיש פה ציבור רחב מאוד, שהוא מפוקח, שהוא הבין להתפקח, הבין את המציאות, ראה דברים שהוא לא ראה לפני כן, חלקם זה קרה להם ב-2018, ואולי בתחילה בבחירות הראשונות ב-2019, וחלקם זה קרה להם אחרי 5 מערכות בחירות, ואחרי דברים שמרו במשפט נתניהו, ובכל הממד החמישי ודברים אחרים. אז כן, יש פה ציבור, הוא לא ציבור חדש, זה אותו ציבור שבעיניי נפקחו עיניו וראה את הדברים לאשורם, והוא מבין שהאסטרטגיה צריכה להשתנות. האם השיטה היא עכשיו בכל דבר ללכת עם הראש בקיר כי אנחנו צודקים? אני לא יודעת, יש הרבה דברים שצריך לשנות, אבל צריך למצוא את הדרך הנכונה לעשות אותם. ואולי צריך ללמוד גם, ואולי צריך ללמוד גם משהו ממפאי, dare I say it, שהצהרות גדולות זה לא תמיד הפתרון, הרבה פעמים הפתרון הוא מעשים קטנים, לאט לאט לקבוע עובדות בשטח, או כמו שאמר פעם בן גוריון לאורי צבי גרינברג, המשורר, שהוא לקח אותו טרמפ, אורי צבי היה חבר כנסת בכנסת הראשונה, הוא אמר לו, אתה יודע, אורי, אצלנו במפאי לא מאמינים בדקלרציות. אז אולי קצת פחות התנצלות, קצת פחות הצהרות, וקצת יותר נחישות. פרופסור נחישות ויותר לעבוד ממש, להביא את אותם הישגים שבקלות ניתן לעשות אותם, ואותם, אחרי שעשיתם אותם להציג. פרופסור לימור סמימיאן דרש, מבית ספר למדיניות ציבורית וממשל על שם פדרמן באוניברסיטה העברית, אני מודה לך על השיחה הזאת, בוקר טוב. תודה גדי, בוקר טוב.